ועתה לאנרגיה במימד הרוחני. אוקיי? נוסחה מאוד מפורסמת שכולנו מכירים זה MC סקוור שווה ל-E, אנרגיה, נכון? הנוסחה המפורסמת של איינשטיין. אז אני אגיד לכם מה, MC סקוור שווה ל-L, כי L זו אהבה, ואהבה היא אנרגיה בממד הכי הכי גבוה, וקיימות פירושה למלא את חייכם בשפע ואהבה, שלא על חשבון דורות הבאים. אז כשאנחנו מדברים באמת על החיבור בין קיימות ואנרגיה, אנחנו דואגים בצורה אחראית למשהו שאנחנו מעריכים, כחלק מהדרך להגשמת החלומות שלנו. דוגמאות, טיפול הולם בילד, בחירות בריאותיות נבונות, דאגה לגוף, שימוש אחראי במשאבים של כדור הארץ. אלה דוגמאות להתארגנות טובה ושימוש נכון באנרגיה שלנו, מה שיקטין בצורה משמעותית את טביעת הרגל האקולוגית. תזכרו, לפני כל בחירה שאתם עושים, תשאלו את עצמכם, האם הבחירה הזו תגרום לתחושת מלאות ושמחה לי ולאלה שמושפעים מהבחירות שלי? תעשו את זה בכל פעם שאתם צריכים לקבל החלטה שמשפיעה עליכם ועל אלה שסביבכם. תקשיבו ללב, תשמעו את התשובה ותבטחו בבחירה הערכית הנכונה, כי אנרגיה בממד הכי גבוה שלה היא אהבה טהורה. במהלך יומכם תזכרו את החשיבות של הבחירות מתוך מודעות. תזכירו לעצמכם את המחשבה המרכזית של היום. היום אני עושה בחירות נהדרות כי הן נעשות במודעות מלאה.